words to say thank you to you, our family, our friends, and our communities, Great Neck, Jerusalem, Modi'in, and I even have a friend here from Brooklyn who came special. Each and every one of you touched our hearts in very individual and unique ways through your acts of endless kindness, love, and caring throughout our most difficult years. You have given us tremendous strength, encouragement, and inspiration, and enabled us to emerge as a strong family unit after the B'tirah of our beloved Josh, Zichrono Livracha, a beloved son, brother, cousin, husband, father, uncle, grandfather, community leader, and Eved Hashem par excellence. When Josh took ill, we made the decision to move here to Modi'in to be near children and grandchildren. We were so blessed to be embraced by such an incredibly warm and giving community, led by an extraordinary couple, the Rav Shlomo and Rabbanit Tali Sobel. In their quiet and sincere way, we were spiritually uplifted by them and their kind outreach to our family. Josh always looked forward to the Rav Sobel's Shabbos Drasha, and despite having learned the daf in so many places, Josh was awestruck at the lucidity and breathtaking scope of the Rav's knowledge and ability to transmit that knowledge to his students. Without any further ado, I'd like to present the Rav Sobel and thank him for honoring us with his remarks remembering Josh. שלום לכולם. אז אני אפתח מה שהתבקשתי באיזשהו שיעור קצר על יהושע, שבשבילו כולנו התכנסנו פה, ובסוף אני אוסיף כמה מילים, אבל נתחיל ברשותכם בדברי התורה עצמם. אז בגלל שאנחנו, גם פרשת הבר מצווה של יהושע, דוד זיכרונו לברכה, שבת, פרשת שלח, וגם יהושע הוא הכוכב של הפרשה, במובן הזה שהוא לא הלך בעצת המרגלים, כן, וגם ההפטרה השבוע היא מספר יהושע, וגם חשבתי לדבר על הדמות של יהושע. אנחנו יודעים שבן אדם שנותנים לו את השם, זה לא סתם שם שניתן לבן אדם, אלא זה באמת מראה על המהות שלו ועל התוכן שלו. אז ברשותכם אני רוצה לדבר על משמעות ספר יהושע בכלל. יודעים בכלל, כשלומדים ספר בתנ"ך, אפשר לפעמים ללמוד פסוק, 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 ואפשר ללמוד על המשמעות הכללית של הספר. והמשמעות הכללית של ספר הרבה מאוד פעמים נמצאת דווקא בתחילת הספר, בפסוקים הראשונים של הספר. אז ברשותכם, מיד ניגע בפסוקים הראשונים של הספר במקור מספר 2, למי שיש, לא חייבים, אפשר לשמוע גם בעל פה, אבל במקור מספר 1, מאוד מפורסם, הגמרא אומרת, שאלמלא חטאו ישראל, לא ניתן להם אלא 5 חומשי תורה לספר יהושע בלבד, שערכה של ארץ ישראל. כלומר, לולא שעם ישראל היה חוטא, לא היינו נצרכים לכל ספרי הנביאים, חוץ מספר יהושע כמובן, כי ספר יהושע בו בעצם יוצאת לפועל כל המטרה של התורה. הרי כל התורה זה איזשהו מסע שבו הולכים מחוץ לארץ לארץ ישראל. אותו מסע גם שעבר יהושע שלנו, זיכרונו לברכה. המסע הזה של ללכת אצל אבותינו מחוץ לארץ לארץ ישראל, ואחרי זה כעם כשיוצאים ממצרים מחוץ לארץ לארץ ישראל. ולכן ספר יהושע אי אפשר שהתורה הייתה נגמרת רק בספר דברים. כי ספר דברים אנחנו עדיין עומדים בכניסה לארץ. לכן ספר יהושע הוא ספר לכתחילה. יותר מאוחר יש כל מיני סיבוכים, אז מתחילים כל מיני נביאים לתת תוכחות לעם ישראל, ואזהרות, ופעם טוב ופעם לא טוב, אבל זה כבר דברים בדיעבד. לכתחילה, מה שהיינו צריכים זה רק 5 חומשי תורה וספר יהושע. ספר יהושע בעצם התכלית של כל התורה. כל התורה כולה היא הכנה לכניסה לארץ, וספר יהושע הוא הכניסה לארץ ישראל.
ספר יהושע פותח בפסוקים, נראה לי, מוכרים, אבל מאוד מוזרים. כתוב ככה: ויהי אחרי מות משה עבד השם, ויאמר השם אל יהושע בן נון, משרת משה לאמור. כן, זו הפתיחה, המילים הראשונות שהתורה בוחרת לפתוח, הנביא פותח את הספר, זה ויהי אחרי מות משה עבד השם. כן, כאילו שאנחנו לא זוכרים ולא קראנו את ספר דברים, ואנחנו לא יודעים שמשה רבינו מת, מזכירים לנו שלא נשכח, משה רבינו עבד השם מת. ועד השם פונה ליהושע, בפסוק הבא, משה עבדי מת, עוד פעם. כאילו אנחנו לא זוכרים מספר דברים, גם לא זוכרים את מה שנאמר פסוק קודם, שזה הספר מתחיל אחרי מות משה עבד השם. השם צריך לפנות ליהושע ולהגיד לו, משה עבדי מת. ומה המילים הבאות אחרי משה עבדי מת? ואתה, קום עבור את הירדן הזה. זה נראה כמו איזה ניגודיות. משה עבדי מת, לארץ אשר אנוכי נותן להם בבני ישראל, כל מקום אשר תדרוך כף רגליכם בו לכם נתתיו, כאשר דיברתי אל משה, מהמדבר ועל הלבנון הזה, עד הנהר הגדול, נהר פרת, תיאור של כל ארץ ישראל לאורכה ולרוחבה. כן? אז למה באמת הקדוש ברוך הוא מזכיר לנו פה פעמיים את העניין של משה עבדי מת? כדי להבין את זה, אני רוצה ברשותכם עוד מקור אחד, ואז הכל נראה לי יבוא על מקומו בשלום. מקור מספר 3. הגמרא במסכת תמורה אומרת לנו מדרש מאוד מאוד מוזר. אמר רב יהודה אמר רב, בשעה שנפטר משה רבינו לגן עדן, אמר לו ליהושע, שאל ממני כל ספקות שיש לך. השם, משה רבינו נפטר, ולפני שהוא נפטר, הוא אומר לתלמיד שלו, יהושע, תשאל אותי את כל מה שאתה רוצה. אומר לו יהושע בחזרה, רבי, משה, כלום הנחתיך שעה אחת והלכתי למקום אחר? לא כך כתבת ומשרתו יהושע בן נון, נער לא ימיש מתוך האוהל? כלומר, אני לא צריך לשאול אותך שום דבר, אני יודע את הכל, כי אני הייתי צמוד אליך כל כך הרבה שנים. כל מה שהוצאת מהפה בתור תלמיד, משה, כן, הוא היה משרת משה, כל דבר אני שתיתי בצמא את כל מה שלמדת, אין לי מה לשאול אותך. אני יודע, ברוך השם, את כל מה שלימדת אותי. מה קרה? מיד תשש כוחו של יהושע והשתכחו ממנו 300 הלכות. כן? בגלל שיהושע אמר, אני לא צריך, אני כבר יודע את הכל, הקדוש ברוך הוא השכיח ממנו 300 הלכות ונולדו לו 700 ספקות. כלומר, 1,000 דברים ביחד. 300 הלכות שהוא שכח ועוד 700 דברים שהוא הסתפק בהם. ועמדו כל ישראל להורגו. וכל עם ישראל רצה להרוג את יהושע, כנראה על זה שהוא לא שאל את משה לפני מותו עוד פעם, והוא אמר, אני כבר יודע את הכל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לומר לך אי אפשר. אני כבר לא, תשובה מאוד מוזרה, שימו לב למשפט הבא. לומר לך אי אפשר, אני לא יכול להגיד לך את ההלכות ששכחת, אבל אם אתה רוצה לדעת את ההלכות ששכחת, לך ותורדן במלחמה. תעשה מלחמה, ואז אתה תדע את ההלכות. מה הקשר בין מלחמה לבין לדעת הלכות ששכחנו? כן? שנאמר, והיא אחרי, מביא את הפסוקים שקראנו מקודם. והיא אחרי מות משה עבד השם, מה הקדוש ברוך הוא אומר ליהושע? לך תעשה מלחמה. קום, תעבור את הירדן, תתחיל את מלחמת כיבוש ארץ ישראל. כן, ואז הגמרא מספרת שיש עוד מקרה כזה, שהיה עוד כל מיני דברים שנשכחו, ועתניאל בן כנז החזיר את זה. מתי הוא החזיר, עתניאל בן כנז, מתי הוא החזיר את הדברים שנשכחו? אומרת הגמרא בסוף מקור מספר 3, וילכדה עתניאל בן כנז, כן, הוא כבש את קריית ספר פה לא רחוק מאיתנו, ואז כשהוא כבש את קריית ספר חזרו לו כל ההלכות. כך רש"י מביא, תסתכלו מתחת מקור 3, וילכדה עתניאל לקריית ספר, ומהי קריאת ספר? הלכות. כלומר, עתניאל הולך וכובש את קריאת ספר, ומתוך זה ההלכות שהוא שכח חוזרות אליו. מה הולך פה? אז אני רוצה להציע משהו בעקבות דברי המבוסס על דברי הרב קוק לשם שינוי, כן? ונגיד את הדבר הבא. כשמשה רבינו מת, זה לא רק שהאיש משה רבינו מת. משה רבינו מת זה נגמר תקופה היסטורית בעם ישראל. משה רבינו הוריד את התורה, משה רבינו, השם דיבר אליו כל הזמן מאוהל מועד. משה רבינו הוא הכל בשבילנו, כן? משה רבינו, ויאמינו בהשם הוא משה עבדו, כן? חוץ מהקדוש ברוך הוא, שהוא עבד של הקדוש ברוך הוא, אבל מבחינתנו כבני אדם, משה רבינו זה השיא, כן? כשמישהו בגמרא אומר איזו סברה יפה,
אז הגמרא הרבה פעמים אומרת שאומרים לו, משה, שפיר כאמרת, קוראים לו, משה, אמרת סברה יפה בתורה, אתה קצת כמו משה רבינו. משה רבינו זה השיא של כל העניין של תורה. כשמשה רבינו מת, יש משבר עצום. כאילו אין כמו משה, וגם לא יהיה כמו משה. אין מישהו כמו משה, לא היה, זה אחד הי"ג עיקרים שהרמב"ם מונה, שמשה רבינו הוא היה גדול הנביאים, לא היה כמוהו ולא יהיה כמוהו. ולכן כשמשה רבינו מת, עם ישראל יודע שאין לו תחליף, כן? ואין מישהו שיגיע לדבר, ויש משבר מאוד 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 גדול. בא הקדוש ברוך הוא ואומר ליהושע, הפסוקים הראשונים שקראנו, ויהי אחרי מות משה עבד השם, פותח ספר יהושע. נכון, אתם עכשיו בנפילה גדולה. ועוד פעם, משה עבדי מת. אין כבר מישהו שהוא כמו עבדי, משה. לא יהיה מישהו. אבל אם אתה רוצה עכשיו לעשות, לבדוק מה אפשר לעשות עכשיו, אתה יודע מה התשובה לזה שמשה רבינו מת? מה התפקיד של עם ישראל עכשיו שמשה רבינו מת? קום עבור את הירדן הזה. תיכנס לארץ ישראל, תכבוש את ארץ ישראל. כי כשכובשים את ארץ ישראל, אם משה רבינו זכה לקבל את כל התורה מלמעלה ללמטה, הוא עלה לשמיים, קיבל את התורה, הוריד את התורה לעם ישראל, אז התיקון שלנו אחרי שמשה רבינו מת, זה שאנחנו עכשיו נלמד את התורה מלמטה ללמעלה. אנחנו ניכנס לארץ ישראל וניפגש עכשיו עם התורה, לא כתורה כזאת כמו שמשה רבינו פגש אותה מלמעלה ללמטה, אלא אנחנו ניפגש עם תורה שאנחנו ניצור אותה. כן, אנחנו, בעמל שלנו אנחנו נגלה את התורה. אבל כדי לגלות את התורה בעמל שלנו, זה חייב להיות מכוחה של ארץ ישראל. כלומר, כשהולכים וכובשים את ארץ ישראל, כל מקום שכובשים בארץ ישראל בעצם כובשים עוד תורה. מגלים עוד חלק בתורה. ככה אנחנו נגלה את כל ההלכות זה מה שקראנו במדרש במקור 3, את כל ההלכות שיהושע שכח כשמשה רבינו מת, מה הדרך, אומר לו הקדוש ברוך הוא, לומר לך אי אפשר. אתה כבר לא במדרגה של משה, אתה כבר לא יכול לקבל את זה מלמעלה ללמטה כמו משה במדבר. מה הפתרון? לך ותורדן במלחמה, תכבוש את ארץ ישראל. וכשכובשים את ארץ ישראל ועם ישראל נמצא לשבטיו על ארץ ישראל, בגלל הקדושה של ארץ ישראל, אז עם ישראל יכול בכוחו, בעמל שלו, לגלות את אותה תורה שמשה רבינו הוריד לנו מהשמיים בנבואה ולמעלה למטה. בארץ ישראל יש לנו את הכוח לגלות את אותה תורה בעמל שלנו. החיבור של העם ישראל בתוך ארץ ישראל הוא יוצר את התורה מחדש. כן, לכן חז"ל אומרים שאין לך, במקור האחרון, אין לך, כיוון שגלו ישראל מקומם, אין לך ביטול תורה גדול מזה. אין הכוונה שלחוץ לארץ אין ישיבות. חז"ל אומרים שכשעם ישראל גלה לחוץ לארץ אין לך ביטול תורה גדול מזה, אין הכוונה שאין ישיבות בחוץ לארץ. היו ישיבות גם בזמן בבל, סורה ופומפדיטה ונהרדה, והיו ישיבות גם באירופה, ויש היום ישיבות גם בארצות הברית. זה לא ובאנגליה וכל מיני מקומות, אבל זה לא הנקודה. כשיש, עם ישראל לא נמצא בארץ ישראל, אין לו את הגילוי של התורה שהוא מגלה בקשר שלו לארץ ישראל. כשעם ישראל נמצא על ארץ ישראל, מתגלים סודות של תורה, מתגלה תורת ארץ ישראל. וכשאין את הדבר הזה, אין את החיבור בין העם לארץ, יכולים ללמוד 1000 שנים ומיליון בחורים תורה בחוץ לארץ, אבל זה לא אותה תורה. זה לא תורה חיה, זה לא תורה שנכנסת, שמחוברת לאדמה, מחוברת לאדם, משנה את הרצון שלו, משנה את הפנימיות שלו, מגדלת כאלה בחורים נפלאים של תורת ארץ ישראל. כן? וזה בדיוק הנקודה של ספר יהושע לעומת 5 חומשי תורה. פתחנו בזה שהתורה, לולי שעם ישראל היה חוטא, היינו מקבלים 5 חומשי תורה וספר יהושע. למה לא נגיד 6 חומשי תורה? לא. יש את 5 חומשי תורה, זה יחידה אחת, זה יחידה שבו היינו במדבר והכל הגיע אלינו ולמעלה למטה. אבל, כמו שאומרת מה, ספר יהושע שערכה של ארץ ישראל הוא, אבל בספר יהושע מתברר דבר חדש שלא היה במדבר, שיש לעם ישראל את היכולת הזאת
להיות מחובר לאדמת ארץ ישראל, ומכוח אדמת ארץ ישראל הוא מגלה תורה. החיבור של העם והארץ יוצר את התורה. ולכן כל עוד שעם ישראל לא יהיה לכל ארץ ישראל, יש חיסרון בתורה. כל חלק שחסר לנו בארץ ישראל, חסר לנו כנגדו בתורה. לכן כשאמרנו, עתניאל בן כנען, כשהוא כבש את קריית ספר, פתאום הוא גילה 1,700 הלכות שהיו חסרות, כי החיבור לקריית ספר גילה חלק בתורה שהיא לא יכול להתגלות בלי שעם ישראל יושב בקריית ספר, כן? וככה זה בכל מקום בארץ ישראל. ולכן החיבור שלנו לארץ ישראל הוא לא רק חיבור מדיני של כל מיני גבולות, הוא חיבור מהותי, הוא חיבור של הקשר הנשמתי שיש בין העם לארץ לבין התורה שנתגלה דרך אותו קשר. כן? ולכן ספר יהושע והדמות הזאת של יהושע, שהוא מוביל בעצם את המהלך הזה, אומנם תלמיד של משה רבינו, דרגה הרבה יותר נמוכה, הוא משרת משה, הוא הרבה יותר נמוך בגודל של הנבואה, אבל מכוח החיבור שיוצר לארץ ישראל, בסופו של דבר הוא מגיע לאותה מדרגה שהגיע משה רבינו, אבל בעוד שמשה קיבל את זה במתנה מהקדוש ברוך הוא, אצל יהושע זה בא מתוך עמל של כיבוש הארץ, גם מלחמה פיזית, אבל שמאחוריה בעצם עומד משהו רוחני, עומד חיבור רוחני שיוצר את הקשר בין התורה ועם ישראל וארץ ישראל, הקשר המשולש והקדוש הזה. כן, ואני חושב שיהושע שלנו, שאנחנו עכשיו עומדים פה וזוכרים אותו, שנה לפטירתו, שגם זכה שהפרשת בר מצווה שלו תהיה השבת על הדמות של יהושע, וגם בדור שלנו הוא גילה את המסירות נפש הזאת למען ארץ ישראל, כן, בתור צעיר מבטיח שיכל להישאר שם ולעשות את הקריירה שלו, החליט לעזוב את הקריירה ולבוא פה לארץ ישראל, ותמיד מתוך גדלות ומתוך ענווה ומתוך אצילות. ואותו תלמיד של יהושע שלנו, שלא מדבר רע על ארץ ישראל, ורק רואה תמיד את הטוב בכל דבר. וכל כך מתאים, ממש מתאים השם הזה, יהושע שלנו, וגם דוד, שהוא בעצם היה השלב הבא אחרי יהושע. יהושע עשה את השלב הראשון בכיבוש הארץ בארץ ישראל ולהחזיר את התורה לארץ, ובא דוד והביא את הקומה הנוספת, את הקומה של בניין ירושלים, את הקומה של בניין מלכות ישראל, וגם זה בדיוק הדור שלנו, כן? שעולים לארץ, ולא רק עולים לארץ כמו לפני 200, 500 או 1,000 שנים בצורת יחידים שחיים בתחת שלטון או בלי שלטון של אנשים, אלא באים פה להצטרף לשלטון יהודי במדינת ישראל, וממש החזון של יהושע ודוד הולך קימה לאט לאט, עדיין לא בשלמות, הולך ומתממש מול העיניים שלנו. ועוד שני משפטים ברשותכם, קצת מהלב. עברה שנה מאז שנלקח מאיתנו יהושע דוד, זכרונו לברכה, ג'ואש, שהיה אדם מאוד מאוד יקר, יחיד ומיוחד. ובשנה האחרונה יצא לי בכל מיני פעמים באמת להיזכר בו ולחשוב עליו. אם זה כאשר אני רואה לפעמים את החתנים שלו, את עקיבא מתפללים, ואני חושב לעצמי איך יהושע היה נהנה לראות אותם, או שאני פוגש את הילדים, את הבנים, את הבנות, וכזה מרגיש כמה הם מתגעגעים אליו, או שאני רואה את שרי ורואה מרגיש כמה זה חסר לה בחיים. ואפילו בצורה אישית, שאנחנו לומדים את הדף היומי ואני נזכר בהערות החכמות שלו, או שהוא ניגש תמיד אחרי דרשה ואומר מילה טובה. ויצא לי ככה, באמת, כמה עשרות פעמים אני חושב, במשך השנה האחרונה, לבוא ולהיזכר ביהושע, ולפעמים זה הרגשה כזאת של קצת עצבות כזאת, כאילו באמת הרגשה כבדה. אבל אז תמיד אני נזכר ביהושע הזה שמלא ביטחון ומלא אמונה ומלא שמחת חיים, וכל הזמן מודה על כל הטוב שיש, וכל הזמן הוא מלמד אותנו איך להמשיך בכוח החיים ובשמחה ובאהבה. וזה עוד פעם, ואז אני
עברתי כזה תהליך כמה פעמים במשך השנה, כשאני כזה נזכר בו ונהיה עצוב, ואני נזכר בו בכל הכוח של החיות שלו והאנרגיה, ואני נזכר ואני נהיה שמח, כאילו, כי אני זוכר את הדמות שלו מול העיניים, כדמות כזאת שתמיד מהירה ותמיד שמחה ותמיד מחוברת לחיים, ורואה ברוך השם את המשפחה הנפלאה שממשיכים את הדרך שלו, וגם בתכונות אופי וגם ממשיכים את כל האידיאלים של יהושע, וזה נותן באמת המון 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 כוחות, כי באיזשהו מקום אני מרגיש שיהושע כן חי איתנו, חי בינינו, חי ממשיך את אותו עלייה שהוא עלה לארץ, ואת כל אהבת תורה, ואת כל המסירות נפש שלו. יש לזה המשך פי כמה וכמה, שברוך השם הרבה צאצאים שממשיכים את הדרך הנפלאה הזאת, שבעזרת השם יהיה עילוי נשמה ליהושע דוד, זיכרונו לברכה, ושיהיו רק שמחות במשפחה, ושנזכה בעזרת השם בקרוב לתחיית המתים, אמן. תודה רבה, הרב סובר. Nearly 15 years ago, my first grandchild was born. He arrived on Tisha B'Av, and in true grandmother form, I notified all my friends and relatives that the Mashiach had arrived. Akiva, Grandpa was so proud of you, and we both shept, and I hope to continue shepping nachas from you. You are an extraordinary role model to your younger siblings and to your cousins, and it is a huge nechama for me to call you up to do your siyum and to speak a few words about Grandpa. The years passed, but the great void still remains. I was privileged to be Grandpa's first grandchild, and of course benefited from all the attention that he and Grandma gave me until Tara was born. Yet even as the years passed, and more siblings and cousins joined the family, and of course took more of his attention, Grandpa and I maintained that special connection that I continue to cherish even though he's no longer with us. There was no distance too great, no time too important for Grandpa to miss the milestone events in my life, or just to spend some quality time together. I will never forget when he made a special trip to Baltimore to be at my dinner party, or every Little League baseball season when he made it his business to be at every one of my games, no matter where they were in the country. One of my last memories of Grandpa was watching his Green Bay Packers in the playoffs last year. The game was started at 11 p.m. and didn't end until close to 3 a.m. The Packers seemed to have the game in the bag, and Grandpa saw that I was falling asleep, so he told me to go to bed. Of course, I ended up missing the Packers blow the lead and lose in overtime, but the next morning he was still smiling despite the disappointment. Many have spoken about Grandpa's tremendous work ethic and his desire to spend every day learning and accomplishing. But I can say firsthand that all of this never came at the expense of spending quality time with his grandchildren. But with Grandpa, it wasn't always fun and games. He was always interested in what I was learning in school and was always available for a study session before a test. He was a kind and patient teacher, which was not always so simple when I, like most other kids, was endlessly distracted by the TV or the computer or who was winning whatever game was on at the time. The countless times I arrived at Grandpa's confused about a certain sugiya or math formula and left, many times not more than an hour later, with a confident mastery of the material. He even found time to mix in some conversation about sports and current events, to keep me interested. He was that good. And of course, I had the honor of being one of the only people that Grandpa taught how to lean, which, as many of you know, was a skill he had perfected. Throughout the process, I was far from perfect, but Grandpa never made me feel like I wasn't going to get it done when it counted. And with his guidance, I did, and when I finished, I was proud that I made him proud. Now I have the task of passing that skill on to my siblings and cousins, and that is something I will not take lightly. As Grandpa would say, if your dictum is not perfect, you are learning the story. When Grandpa first got sick, I saw a side of him that I had not seen before. While he no longer had the ability to have cash or take us out to the mall, I began to see more and more illustrations of the life lessons which guided him. Be humble, but always stay hungry for more learning and growth. Always be organized. You never know when you are going to need a document or file, and you don't want to be caught off guard. Greet people with a smile and a kind word. You never get a second chance to make a first impression. And of course, when life throws you curveballs, which it inevitably will, use that opportunity to identify the ways to positively change the way you live. Grandpa, while I miss you terribly, I will never forget the special times we shared
and all that you taught me in our 2 short time together. And one of the oldest of the next generation, I accept the huge responsibility of passing on your legacy to my younger siblings and cousins, and will ensure that you are never forgotten, at least until Mashiach comes and Yom. In commemoration of Grandpa's first yard site, I will now make a siyum on Masechet Ta'anit, which I have been learning with my chavruta in school over the past few months. The last sugya on Ta'anit discusses relationships, first between man and woman, specifically focusing on Motzei Yom Kippur and the importance of the holiday of Tu B'Av, and the Segula and those days for Shidduchim, and later the relations between Hashem and Tzaddikim when they arrive in Olam Haba. The last few lines of the Masechet explain this special relationship that Hashem is with Tzaddikim. Amar Ula Beira, Amar Rabbi Elazar. And Rabbi says the name of Rabbi Elazar. Atid HaKadosh Baruch Hu Lasot B'chol HaTzadikim. In the future, Hashem will make a big circle of tzadikim. V'hu yoshev b'Gan Eden, v'kol echad ma'hem mareh b'etzbo. And Hashem will be sitting in Gan Eden, and all the tzadikim will put their finger to him, and they will say, ואמר ביום ההוא, הנה אלוהינו זה קיווינו לו וישענו, זה השם קיווינו לו, נגינו לשמחה בשבתו. Rabbeinu B'chaya understands that circle as symbolizing something with no end, the close relationship with Hashem and the abundance of goodness that tzaddikim will enjoy in Olam Haba. Now I have no doubt that my grandfather, Yoshua David ben Moshe Tubiyahu Malka, has a central spot in that circle of tzaddikim. Adran alach Masechet Ta'anit v'adran halan. Da'atan alach Masechet Ta'anit v'da'atan halan. לא נתנשם מנך מסכת תענית ולא תתנשם מנן, לא בעל מדעי ולא בעל מדעתי. הדבר לך מסכת תענית והדרך חלן. דעתם לך מסכת תענית ודעתך חלן. לא נתנשם מנך מסכת תענית ולא תתנשם מנן, לא בעל מדעתי ולא בעל מדעתי. הדבר לך מסכת תענית והדרך חלן. דעתם לך מסכת תענית ודעתך חלן. לא נתנשם מנך מסכת תענית ולא תתנשם מנן, לא בעל מדעי ולא בעל מדעתי. יצאנו לפניך אדוני אלינו ולאבותינו, שתהיה תורתך ומנותנו בעולם הזה, ותהיה עמנו לעולם הבא. חנינה בפאפה, רמי בפאפה, נחמן בפאפה, חי בפאפה, אבא מרי בפאפה, רפואה בפאפה, רכיש בפאפה, סופרו בפאפה, עדה בפאפה, דרו בפאפה. הרי גמר אדוני אלינו תגובת תורך בפינו ובפיות עמך בישראל, והנה אנחנו מצאצאינו, מצאצאי עמך בישראל, כולנו ידי שמך ולמדי תורתך. ואויבי תחכני מצוותיך, כי לעולם בידי, יהיה לוי תלמיד בחוקיך, למען לא אבוש, ולא נשכח בגבוליך, כי בם חייתני ברוך אתה אדוני, אדוני חוקיך, אמן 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 צל הבית. ודעים אנחנו לפניך אדוני אלינו ולאבותינו ששמת חוקינו מיושבי בית המדרש, ולא שמת חוקינו מיושבי קרנות. שאנו משלימים והם משלימים. אנו משלימים לדברי התורה, והם משלימים לדברי בטלים. אנו עמלים והם עמלים. אנו עמלים מקבלים שכר, והם עמלים ואינם מקבלים שכר. אנו רצים והם רצים. אנו רצים לחיי עולם הבא, והם רצים לבאר שחת, שנאמר, ואתה אלוהים תורדים לבאר שחת, אנשי דמים ומורה, וירצו ימיהם, תענית, כן תעזוני להתחיל מסורתות לסוגרים אחרים ולסיימם, ללמוד וללמד, לשמור, לעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה, זכות כל התנאים והמוראים, תלמידי חכמים, יעמוד לי ולזרי, שלא תמוש התורה מפי זרי וזרע זרי עד עולם. תתנהם בי ויקחך ותנחה אותי ושוכבך תשמור עליי, והקיצות עלי תשכחך, כי בי ימו ימיך ויוסיף לך שנות חיים, אורך ימים בימינה ובשמאלה, עושר וכבוד, אדוני יעשה למועדינו, אדוני יברך אמור שלום. התקדש שמי רבה, ועמד הוא עתיד להתחדתה ולהחיה ומתתיה ולהסקאית יום לחיי אמר, ונק רצת ירושלם ושחולי חרב ודבר, ונדע אותי לשמן מוסדרה מנערה, והטובה פולחנה ושמונה להצרד וימליך קדושה בריחור ומלכותי ויקרה, וחי יכול יום יכול, וחי לבית ישראל ברגלה ובמן קריב, אמרם. ותאמר והתנשא ותדבר ותעלה ותעלה שמי לקודשה ואלה מכל בחדה ושירתה תשבחתה ולחמתה דמירן והלמאבים עם ישראל ברב עולם והתלמידי ועל כל תלמידי תלמידי רב ועל כל מען דוסקים ברייתא דבעתה קדיש עדים די בכל האתר ואתה
יאללה, נופל שלום הרב, ואחינו וכי זדה ורחמים, וחיים וכי ומזון וריחי, וכוכל המקדם ובונדי בשמיה והרבים, יש שלום הרב ומן שמיים וחיים עלינו, ועל כל ישראל אמונם. עושה שלום וברמה, ועושה שלום עלינו, ועל כל ישראל אמונם. Josh was blessed with two brothers, Joel and Manny. In addition, he had the very good fortune of growing up with a special cousin who was more like a sister than a sister. Ever since we can remember, our family has shared Hagim and Shabbatot together with Rebecca and Charlie and their gorgeous children. Throughout the past several years, Rebecca and Charlie have been by our side every step of the way. They continue to give us a great deal of love and support. I'd like to ask Rebecca to come up and say a few words. I was deeply honored to being asked to speak about my cousin, my brother, Josh, Yehoshua David Zichrono Livracha, by his dear family on the occasion of his first yahrzeit. I can't believe we made it through a year without him. But I suppose it makes sense because I think I've known him for all of my life, and probably aside from Manny and my sister Helen, the longest and best of everybody. And I can't believe it was almost a year ago that we painfully attended the overflowing and emotional levaya of Josh, where all the superlatives were flowing from all the devastated speakers, mostly his family. And so much has been said about what Josh accomplished during his way too short but amazing life. To be honest, I'm a little upset with Josh at the moment, and for the past few years, because you see, we had a pact. We planned to grow old together and take care of each other if the going got rough. Never did I dream that I would be the one to do the taking care of, and that it would be at such a young age. It wasn't supposed to be that way. But I do feel like I had a tremendous zchut to ease Josh through this devastating disease. And I was thanked already over and over again by everybody for my devotion and my caring and my support. But I just thought I would have a chance now to tell you my side of the story and give credit to my amazing cousin, confidant, friend, and true brother, Josh. You're not here, Josh, but I'm talking to you. Thanks, Josh, for making our family get-togethers every Sundays growing up in Muncie or Patterson totally not boring. Whether it was getting into trouble, he did that a lot, racing, joking, or just plain hanging out. Thanks for all the games at our family Seder's when we were little kids, whether it was at Bubby and Zadie's house, my home in Muncie, or your home in Patterson. Thanks for teaching me how to nap on Shabbos in the Miller house. I never did that before I spent Shabbos, but when I spent weekends at the Millers, it was napping. Listen to that, kids. Thanks for being my confidant during the very social high school years, where our friends were interchangeable. And I'm sorry I had that date on Thanksgiving and left you at a family dinner in Patterson. That was actually the only time that you told me that you were angry at me. Thanks for coming to just about every family simcha that we had when the kids were little, whether it was New York or Miami. Thanks for coming to Israel with us when we made Aliyah. Why not, you said, and see where that led? Thanks for always being there for me whenever I had an emergency with my kids. And Charlie happened not to be around. You were always the go-to number, and there were plenty of emergencies in some of those years. Thanks for helping me to take care of my dear parents, your Uncle Seymour and Aunt Goldie, Zichrono Livracha. I couldn't have done it without you. You and Sherry, as well as your incredible children, always gave my parents such love and kavod, and when I was away for the weekend, you were always and graciously on call.
Thanks for your enlightening Dvar Torahs at your table. We spend so many Chagim together. Rosh Hashanah, Sukkot, Purim, Shavuot, and for so many years Pesach, until our families, Baruch Hashem, got too big, so we couldn't spend them together. But it's just not the same without you. Thanks for all your advice on any and all topics that I ever needed. You're one of the smartest men I know. Thanks for making it so easy to accompany you during this disease. From the minute I heard about the diagnosis, and it was pretty early on, the only time I wasn't worried was when I was together with you, and I saw how you handled every downturn, every pitfall, and every stumbling block that came your way, and there were so many of them. We cried together, but mostly we laughed about the good old days. You were so inspiring, always asking me how I was doing and not focusing on the negative, teaching me through your example to appreciate what we can do and not what we can't do, teaching me what's important in life. To quote you, I can't believe the things I used to worry about. Teaching me how to be brave and strong in the face of devastation, using all your energy to keep that food chewing in your mouth and taking those breaths. Trying to wean yourself from the respirator, inspiring everybody around you with your incredible emunah in Hashem and being grateful for what you had left. And finally, Josh, thank you for creating such an amazing family. Your wife, Sherry, is like my sister, and we shared some incredibly painful moments together, nights, days, mornings, afternoons, during your illness. Your children and their spouses and their children were indescribably devoted and loving throughout. Certainly, your greatest accomplishment of all. I cherish them and I feel you when I'm with them. And for that, I am grateful. In short, Josh, it's not fair. I'm left here to grow old without you, and I'm not sure how I'm going to manage that. I will try to remember all the lessons you taught me, and I feel enriched by having had you as my Josh. The loss of you is enormous, and I pray to Hashem to give me the strength to bear it. He is Baruch. Before I start my remarks, I'd really like to welcome my special Bechor, my Judah, and Gabby, for making our Azkara complete, and for being here with us, Jude and Gabriella. Where's Gabriella? And with your permission, I'm going to direct my remarks to my precious grandchildren. Each day since Grandpa's Tira, I miss his dazzling smile, his contagious optimism, his calmness, and his ability to make us feel so safe and protected. He continues to inspire me, and I continue to learn from his leadership qualities in keeping with his noble namesakes, Yehoshua and David HaMelech. Leadership develops daily, not in a day, and Grandpa lived his life daily focused on emulating Hashem by developing his midot and striving to become the best person that he could be. He always followed the command, Vehalachta b'drachav. Grandpa, anyone could tell you, Grandpa really walked the talk, and he resembled the aron that carried the Luchot HaBrit, which was pure gold on the inside, as well as pure gold on the outside. The halachta b'drachav was Grandpa's essence, and he worked on his self-refinement and sought out the correct balance of his character traits, while in the midst of challenging circumstances. I was truly astounded at Grandpa's ability to maintain his equilibrium and demonstrate a careful synthesis between being flexible and being firm, being confident and being humble, being patient and having alacrity, being compassionate and also being able to be fair.
The Halachta B'Drachav drove Grandpa to focus on unconditional giving, loyalty, and serving others. Grandpa served Hashem with true passion and zeal. I will never forget him returning home for each Motzei Yom Kippur. After the fast, he refused to ride with Phyllis Jesselson because her car was full, and he said, I want to leave it for other people. He would walk to the hotel on the fast day in his white kittel. He would walk all the way home from the hotel after he davened mincha for the tzibur. And you know what he did? He didn't say, can I have a drink? He danced into the house with extraordinary energy and simcha, and he grabbed us all and had us dancing and singing L'Shana Haba'ah Yerushalayim HaBnuyah. Despite being a successful businessman, Grandpa saw his work as but a means to an end. And as Akiva said so beautifully, he was really totally invested in us, and he always had times for the important things that matter most, whether it was doing homework with your parents when they were little, or with you, attending class plays, sporting events, graduations. He took us on trips. The entire extended family, as well as our friends, knew that they had a sincere, dependable, discreet, and wise advisor in Grandpa. They knew that no matter what they were going through, they had an attentive ear and a solution-oriented friend and an action-driven person to help them through most situations. Grandpa's integrity and honesty were unsurpassable. In his 40 years as a commodity trader, there was never a single dispute. Grandpa always honored his commitments and thus generated and sustained the trust of all of those that he worked with. He stepped up to the plate and was always ready to accept new challenges and greater responsibility. Grandpa was never ashamed to admit that he made a mistake, and he never blamed others. Quite to the contrary. Most disagreements that we had were ended with Grandpa saying, I'm sorry. But I have to admit now and ask Mechila that usually I was the one who should have said, I'm sorry, because it was my fault. Grandpa's ego never got in the way of our love. Another driving force in Grandpa's vast achievements was the emphasis that he put on the value of time. He quoted Saba Rabbah repeatedly, there's time for everything. To Grandpa, that meant there was time to learn Torah, there was time to work and provide for your family, and there was time for giving, and there was time to serve others. Do you remember the times that he took us to the restaurant, and while we were waiting to be served, he pulled over the napkin, pulled out a pen from his shirt pocket, and got you going on math problems that you ultimately learned to enjoy, right? Or do you remember when I brought the huge box to each of your homes that would become a 3-story dollhouse? Remember the box with the doll, with the pieces? What happened? Grandpa got down on the floor, he rolled up his sleeves and spent hours diligently and patiently putting all the pieces together. No job was too big or too insignificant for Grandpa. And when we lived in Great Neck and he had a long drive to New York to work, he would have his Rabbi Wine tapes to utilize the time productively and learn Jewish history. Even in times when others would feel legitimately desperate, Grandpa rose to the challenge that he knew Hashem gave him, and even in his illness, he expressed gratitude. He focused, as Rebecca said, on everything that he could do, instead of lamenting about what he could not. The words, I can't, were not in his lexicon, and a mantra that we regularly heard was never give up. Grandpa even coined the expression CYB. What does that mean? Count your blessings. His abbreviation for count your blessings, instructions that we heard him say throughout his life. Grandpa felt truly blessed and fortunate to be surrounded by so much love and affection, especially from your parents, his wonderful children, and each one of them was just extraordinary. They don't want me to talk too much about them, but I couldn't be here right now.
if not for everything that they just thought of, and there are just no words. The greatest nechama, and you know, I could just feel Josh's pride when he succeeds, and I know he's seeing and feeling the love that they had for him and the respect they gave him, and I've never really seen anything like it. And Grandpa appreciated that so much, and the kavod that he got from your parents, and the love that he got from you. You zied kinderlich. You gave him smile, and you made his days bright when you came every day, and you played chess together, and you learned dikduk together, right? And you had fun with Grandpa no matter what. So, what can I say? We suffered the loss of two exemplary patriarchs this year. We lost Grandpa and we lost Zadie. They shared refinement of character and a lifelong endeavor to promote Achdut by discovering the Shvil HaZahav. We were blessed and privileged to have them as guiding lights in our lives, and they were stellar role models. They've given us numerous tools and teachings of optimism and emunah and bitachon in Hashem. And now it's our responsibility to follow in their footsteps and make them proud and live Torah life the way they did and perpetuate their legacy. As we learned last week in Parshat Ba'alotcha, the command to raise the light on the menorah. It's an odd word. It did not say the hadlik, but rather the ha'alot et ha'nerot. And Rashi says, Ad shitehei shel hevet olam me'eleha. The candles must shine on their own without external intervention. A legacy is created only when a person puts those around him into the position to do great things without him. Yehi Zichron Baruch. Thank you all. I mean, I don't know what to say. It's just, we're here because of all of you, and every step has been, you know, your phone calls and your messages and your love and constant caring for our family, and all of you who really got to know Josh and to realize what a great loss it is. But as I say to, what I'm mad at Josh about is that he was just too efficient. Because if he wasn't so efficient, he would have taken a longer time to do his tough key. But that was one of the things that I would say, slow down, and you know, but he didn't. And we really, we really would like you to go out and make a bracha. And for the Ilui Neshama of our beloved Yoshua David ben Moshe Tuvia, Zichrono Livracha, and thank you from all of our family, from the bottom of our hearts, for sharing this moment